ברל ושמרל הם שני ילדים חמודים שיצאו לשחק בפארק. לפתע מגיע אליהם רב שמואל. היום תשחקו כמה שאתם רוצים, אבל שתהיו גדולים, תעשו הרבה מצוות וחסדים כל הזמן. בוא נעצום את העיניים ונדמיין מה יהיה בעוד 20 שנה. איזה מצווה נעשה היום? נבנה סולם. נעשה מצוות השבת הוועידה. ברל ושמרל במרדף אחר מצוות, תוכנית מענה ומרתקת לגיל הרך. עוד הפקה איכותית וחינוכית לילדי ישראל. חובה בכל בית. להשיג בחנויות המובחרות.